יציאת חאן יונס. הבריחה ממעוז הטרור של חמאס איננה פוסקת. עשרות אלפים הבינו שלא כדאי להישאר בעיר ושאי אפשר לסמוך עוד על הנהגת חמאס. המראות האלו של טנקים צובעים על בית החולים נאסר, השיפה של חאן יונס, מעבירים מסר ברור לכל מי שהיה לו ספק, צהל נחרץ לכבוש את העיר ובכל מחיר. الاحتلال الاسرائيلي يقوم باستهداف حوالين المستشفى بالضبط يعني على جدار المستشفى بالضبط بهدف تهجير الناس واخراجهم من المستشفى התסכול של התושבים גובר. הם מיואשים מהאסון שחמאס הביאה עליהם, וכנראה גם מהעובדה שהם טעו בגדול באימור על ההנהגה שעשקה אותם והמיטה עליהם את הגרוע מכל. המראות והקולות האלו שהגיעו אתמול מחאן יונס דרמטיים. אלפים כבר לא חוששים לזעוק בפומבי שצריך להפיל את שלטון חמאס. רבים בעלי יכולת מנסים בכל דרך לברוח מהרצועה ולעבור למצרים דרך מעבר רפיח. תחקיר של העיתון למונד מעלה שעזתים רבים שיחדו גורמים במצרים כדי לזכות בכרטיס לחופש. تقول الصحيفة إن الهروب من جحيم غزة في ظل الحرب الإسرائيلية على غزة يكلف ما لا يقل عن 7000 دولار. ויש כאלו שהגיעו לגדר הגבול בניסיון לברוח מהתופת ובחרו לתעד לעיני המצלמות את מצוקתם. أنا بعيد عن مصر 3 سنتي. ההרס בכל רחבי הרצועה עצום. מזג האוויר החורפי מקשה מאוד על יותר ממיליון פליטים שאיבדו את בתיהם מאז החלה המלחמה. כעת חאן יונס על המוקד. העיר מחותרת לחלוטין. צהל ממשיך בקטישה של כיסא ההתנגדות האחרונים של חמאס מעל הקרקע וגם מתחתיה. הנהגת חמאס מסתתרת עמוק עמוק במנהרות. יחיא סינואר כנראה מנותק תרתי משמע מהמציאות וממה שעובר על בני עמו בחאן יונס ובכל רחבי הרצועה.